שלום לכולם, שמי נעמה. אני תמיד פותחת את ההרצאות שלי בליקויים. אז קודם כל אני היפראקטיבית, אני זזה הרבה, אנשים כבר ראו שם. מי שזה מציק לו בעין יכול להגיד לי, נעמה, עצרי, אני לא מבטיחה יותר מדי. זה הליקוי הראשון, אבל אני בחברה טובה, בכנס שיוחד בשבילי, אז בכלל טוב. הליקוי השני, מי שרגיש לשפה העברית, 3, 4, 5, 5, אני תמיד נותנת את שני או שתי האופציות שתבחרו מה שאתם רוצים. תקנו אותי פחות, זה יעזור. מי שממש קשה לו עם זה, בדרך כלל מה שאני אומרת, תחשבו הפוך, זה יוצא טוב. והליקוי האחרון לשלוש דקות אלה, בגלל בעיות קשב וריכוז קשות, אני רואה אתכם עם הפלאפונים במצב קשה. אז זו ההזדמנות לסגור פלאפונים, לסגור את הדלת שם, כל תזוזה של בן אדם, אני פשוט נתקעת רק עליו. אז בבקשה, כמה שפחות רעש של סקיות וכאלה, ויאללה נתחיל. לשיחה של היום קראתי מסיכון לסיכוי, ולשיחה של היום אני מגיעה ממקום מאוד נמוך, שזה לא ים המלח. אני מאותם ילדים שהיו באים לבית ספר, היו אומרים לי ישר, נעמה, וואי וואי, איזה אפקטים. אומרים לי, נעמה, אופי החוצה. הייתי אומרת, אבל מה עשיתי? היו אומרים לי, לפני שתעשי. היום אני יכולה לצחוק על זה, אבל להיות היפראקטיבי, חריג, שונה. לפני 20 ומשהו שנים, זה לא כל כך התאים למערכת, בפרדיגמה, בתבנית, בקובייה. והוסללתי לבית ספר בירושלים, כי חוק החינוך המיוחד כפי שהוא שם היום, לא יושם אז, הוסללתי לבית ספר בירושלים שנקרא בית ספר ברושים. בית ספר ברושים היה אז בית ספר לילדים בעלי פיגור בינוני עד קשה. היום יש שם גם ליקויים קלים. הייתי צריכה או אמורה ללמוד עם 15 ילדים עם תסמונת דאון באותה כיתה, שברור לי שאני דפוקה ואין לי סיכוי. ברור לי שהמקום היחידי שאני מצליחה בו זה שהמורה מסתובבת ללוח והכל אף עליה. ובאתי לאמא שלי במשפט הזה ואמרתי לה, אמא, או שתפנימי שילדה שלך פוסטמה, או שיהיה לך מאוד עצוב כל החיים. תתרכזי בילדים האחרים שלך, כי ממני כבר לא יצא כלום. והיא התעצבנה. אמרה לי 3 או 3 משפטים שהציעו את החיים שלי. המשפטים האלה זה לא איזה פדגוגיה גבוהה, זה לא איזה תורה שכתובה באיזשהו ספר, אבל לפעמים אינטואיציה של אדם, על אחת כמה וכמה אינטואיציה של אימא, זה יותר חזק מהרבה תיאוריות כתובות. זה לא גרפים, מוח, מבנה, מה אין בנו, זה בעיקר מה יש בנו. המשפט הראשון שהיא אמרה לי, היא אמרה לי, נעמה, פעם אחרונה את מדברת ככה על עצמך, תקשיבי לי טוב. ביום שתרצי להיות דוקטור, את תהיי דוקטור. שכל העולם באשתו יגיד אחרת, את תרצי זה מה יהיה נקודה. הסתכלתי לה בעיני עגל, איזה דוקטור. אני לא קוראת, אני לא כותבת, מרגישה דפוקה, לא מצליח לי כלום. איזה דוקטור. עכשיו תבינו, זה לא היה אכפת לה דלת רש לפני השם. ממש לא. זה מבחינתה היה התואר הכי נשגב, הכי חלום, הכי הזוי, מהנקודה שבה נמצאת. היא האמינה בזה כל החיים. היא שידרה את זה כל החיים. ובימים אלה זה הופך להיות נבואה שמגשימה את עצמה. לא, זה הכי לא חשוב, הכי, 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 תכף תבינו שזה לא חשוב. המשפט השני שאמרה לי, אמרה לי, נעמה, היפראקטיביות זה מתנה. אמרתי לה, איפה המתנה? אני עם 15 ילדים עם פיגור באותה כיתה. איפה פה המתנה? אמרה לי, את יודעת למה זה מתנה? כי תעשי הכל מהר ויותר. נשמע המשפט, מה זה טיפשי? אבל כמו שהוא טיפשי, ככה הוא חכם. ולמה הוא חכם? כי אותה אמא לא נתקעה במה שאין בי. אם מתוך העין ידע להוציא יש. כל מה ששמעתי פה וקיבלתי חום, זה אין לי זה, אין לי זה, אין לי זה, אין לי זה. היא אמרה לי, נעמה, היפראקטיביות זה מתנה. תבינו, לבוא לילד שנכשל בכל דבר ולהגיד לו מתנה או משהו חיובי, זה המקום הזה אני באה אליכם. זה הרבה מעבר לתשלום כזה או אחר. כמה קשה לראות יתרון שאתם יכולים לקום בבוקר, ופשוט אין כוח לקום. זה לא צריך להיות עם בעיות קשב בשביל זה. כמה קשה לראות יתרון שפוקדים אותנו מחלות, שכול, דברים לא עלינו. ואותה אמא ידעה לראות את זה. המשפט השלישי, שבאמת גורם לי להגיע לפה, אמרה לי, נעמה, את סוללת את הדרך בצדי ענק למקום שנקרא נווה תרצה. אני לא ידעתי מה זה נווה תרצה. את תרצה לא הכרתי, ונווה נשמע לי מצוין. ישר דמיינתי נווה מדבר, דקלים קוקוסים. אז אמרתי לה, אמא, מגניב הנווה הזה שלך. זאת אומרת לי, את יודעת מה זה בכלל? אמרתי לה, לא. היא אומרת לי, נווה תרצה, זה כלא האנשים היחיד שיש במדינת ישראל, ואת יודעת מה? בשטויות שאת עושה, תגיעי לכלא בסוף. אמרתי לה, איך הגעת לזה? אמרה לי, ממש קשה לדעת. כל טלפון מבית ספר זה או שאת פתחת הראש, או שהמורה שלך פתחה את הראש, או שהמורה שלך לא רוצה להיות מורה יותר, או שיש נפצים, פצצות סירחון, סנפלינג מקומה רביעית לקומה שנייה. תמיד קרה משהו.
אני עוד חוצפנית, עונה לה, אני אומרת לה, אמא, כל מה שאת אומרת זה לא פלילי. היא אמרה לי, את רוצה שאני אגיד את הדברים הפליליים? הרמזור הראשון שהיה בשכונת גילו בירושלים, עד היום אצלך בחדר, לא פלילי, גנבת רמזור, זה פלילי. אמרתי לה, אמא, זה היה אפקטים למסיבה, אתם יודעים איזה דבר זה עושה, אור אדום, כתום, ירוק. זה היה אפקטים. אמרה לי, נערה, אפקטים, לא אפקטים, זה בחירה. והבחירה הזאת תביא אותך לכלא. אמרתי לה, אז אין מה לעשות. אמרה לי, נעמה, יש מה לעשות. במקום לשבת בכלא, תפלי בהם. מה היא עשתה בעצם? מה שנקרא בפסיכולוגיה? סובלימציה. או בעברית, עידון. היא עשתה מה שכתוב בתורה. אתה אוהב דם? אתה לא חייב להיות רוצח. אתה יכול להיות מוהל, שוחט, קצב, הופך חירוק, להקים עמותה לקשב וריכוז, סתם לבדוק הרענו. הכל שאלה של לאן אתה בוחר לקחת את החיים שלך. ושם לקחתי את חיי, היום אני קרימינולוגית קלינית. עיקר העבודה שלי זה סדנאות, לא, עוד פעם, זה לא חשוב. עיקר העבודה שלי זה סדנאות מורים, חנכים, בתוך בתי הספר, מחוץ לבתי הספר. הגעתי לנווה תרצה בסוף, אבל לא כי נתפסתי, כי היום אני מטפלת בדרמה שם. עיקר העבודה שלי, באמת, שהיא לא בשכר, זה פרויקט חיים. לקחתי לול תרנגולות באחד מהמושבים ליד ירושלים, והכשרתי אותו למגורים. ופתחתי את הבית שלי לנערים ונערות שמערכת החינוך הרימה הידיים מהם, שמה שמשותף לרוב הנוער שמגיע אליי זה שיש להם תיקים פליליים. למי שאין תיק פלילי זה בדרך כלל לא כי הוא לא עשה משהו. בדרך כלל הוא עוד לא נתפס. פעם הייתי בטוחה שנער בסיכון זה בטח ממשפחה הרוסה, בטח במצב סוציו-אקונומי נמוך, בטח דורי דורות של פשע במשפחה. צר לי לומר, זה ממש, אבל ממש לא כך. יש לי ילדים של פסיכולוגים ועובדים סוציאליים, יש לי ילדים של מנהל מחלקה בהדסה, יש לי ילדים עם כיפות סרוגות, עם כיפות שחורות ובלי כיפות בכלל, קווקזים, רוסים, אתיופים וצברים, שמה שמשותף להרבה מאוד ילדים זה שלהרבה מאוד הורים שם היה מאוד חשוב גודל הג'יפ וגודל הפלזמה והמון שעות עבודה, ולא היה להם שמץ של מושג איזה קושי הילד עובר ומה עולם הערכים שלו ומה עולם המושגים שלו. הפואנטה שהשיחה היום זה להבין א', שהילד של כולנו בסיכון, וזה לא קשור אם יש לו בעיית קשב וריכוז או אין לו. ותבינו, כי אני אתן לכם דוגמה הכי קטנה, כשילד חוזר מהגן ואנחנו שואלים אותו איך היה בגן, מה הוא אומר ישר? תראו, אותו ילד יש לנו, אותו גן, כיף, עומק מילולי עשיר. ומזה אנחנו אמורים לדעת אם היה לו טוב, לא היה לו טוב, הצליח לשבת במפגש, לא הצליח, ירדה לה בגננת, יש לו חברים, אין לנו מושג. כשהם גודלים בגיל ההתבגרות, אז העומק מילולי מואשר ממש. אתה שואל נער מתבגר, קלאסי, איך היה בבית ספר ומה הוא עונה? העומק מילולי עשיר. ואם הוא ממש פתוח, הוא אומר לך, אמא, תפסיקי לחפור. ואם הוא ממש לגמרי גלוי וכל הנשמה שלו יוצאת, הוא אומר לך, סבבה. עומק מילולי עשיר, סבבה. היה לו טוב, הוא יגיד לך סבבה, היה לו חרא, הוא יגיד לך סבבה, הוא הצליח לשבת שיעור שלם בכיתה, הוא יגיד לך סבבה, וגם אם החברה שלו כן רצתה אותו, נפרדה ממנו, הוא יגיד לך סבבה. עומק מילולי עשיר. אז עם עולם הערכים שלנו, הוא חבורה של מנחות בערוץ הילדים שמשקלם הממוצע הוא 25% פחות ממה שהיא צריכה להיות בפן הבריאותי, וזה עולם המודל היופי שלנו, אז הילד שלנו בסיכון. אם הילד רואה דמויות כמו הבורר, שזו סדרה מעולה כשאתם רואים אותו, אבל כשהפילטרים של גיל ההתבגרות לא ממש עובדים, ונערים שעוברים לי בידיים רוצים להיות כמו אבי התחול, שמי שלא בא לו טוב הוא לוקח בקבוק בירה ומעלים אותו בחסות פסוקי תורה, אז יש לנו בעיה. חבר'ה, הבעיה היא בעיה לא בהכרח נוירולוגית ולא בהכרח. הבעיה האובייקטיבית של בעיות קשב וריכוז, ברור שהיא בעיה אובייקטיבית, אבל חוסר ההצלחה והדימוי עצמי הנמוך וחוסר היכולת שלנו לגעת בנשמה של מי שעומד מולנו, זה עיקר הבעיה. תראו, כדי לשרוד את ההרצאות שלי בכלל, על אחת כמה וכמה את ההרצאה היום, צריך קודם כל פחות לחשוב מקובע, פחות תבנית. אנחנו מקובעים כמעט בכל דבר שאנחנו עושים בחיים. אתן לכם דוגמה. אתה נשוי? איזה כן, מעודד נישואים, אפשר ללכת להתחתן. סבבה, כמה זמן? איך זה קורה לי? מה הסיכוי שמישהו חצי שנה? יש פה מישהו יותר מחצי שנה נשוי? אתה יודע, יש ימים, אסור לקום בבוקר. כמה זמן? 18. וואו, וואו. אני לא יודעת אם להגיד סבבה או תנחומיים, בואו נראה, בואו נזרוק. כמה זמן את באותו מקום עבודה? לא, עזבי נישואים, חכי. כמה זמן היית באותו מקום עבודה? באותו מקום עבודה. אני? כן. אפילו לא שעה. וואי, אמרתי לך יש ימים אסור לקום בבוקר.
יש פה מישהו יותר משעה באותו מקום עבודה? כמה זמן? 14, יאללה, סבבה. זה בכלל אני לא יודעת אם להגיד סבבה, תנחומה. עכשיו תזרמו איתי רגע שתיכם. יכול להיות, בוא נתחיל איתך. שתגידי לי שזה מקום עבודה שהכי פותח את הלב. עכשיו ממש את צריכה לזרום, את הנשמה. עכשיו ממש ממש את צריכה לזרום. את הכיס. אבל בוא נגיד. עכשיו, תור נשוי. יכול להיות שתגיד לי, אז תקל אחורה. שזו האישה הכי מדהימה בעולם. תזרום, תזרום. שבחרת אותה הוא מ-14 שנה פה, מכל אנשים בטבל. עכשיו אין לך עוד שנה, אבל בשביל האלה של 14 שנה. וזה אותה אהבה כמו בשנה הראשונה. אבל בוא נגיד, אין לי ספק שבשני השיקולים יש פה עוד שיקולים. של נוח, בטוח, שגרה, משכנתה, ילדים, המשכיות. חלילה אני לא אומרת להתגרש או להתפטר, אבל הפואנטה של השיחה היום זה להבין. שאפילו לשמר מערכת עבודה, אם אתה לא לומד, אתה לא מתפתח, אתה לא מדי פעם מתחדש, אתה לא משנה מדי פעם צוות. השחיקה גורמת לך להיות פחות טוב במקום עבודה. תבואו ותגידו לי, מה זה קשור להרצאה מסיכון לסיכוי? זה קשור. כי מישהו שיגיד לי, אני לא לוקח את העבודה הביתה, זה לא עובד ככה. בשנייה שפתחתם את הדלת אחרי יום עבודה על הפנים, מקילומטר הילד שלך קלט. על אחת כמה וכמה עם בעיות קשב וריכוז, כי הם רגשיים והם קולטים. הוא יגיד, אמא, תביא 20 שקל, אבא עצבני היום. אתה באת עצבני הביתה? יש לך פחות סבלנות לשבת עם הילד שלך? יש לך פחות סבלנות להציב לו גבול? יש לך פחות סבלנות להעצים אותו? העצמת את המצב הסיכוני שלו. כנ"ל במערכת נישואים. אם אתה מביא לאשתך פרחים, רק כשאתה מרגיש אשם. הכי בטוח אל תביא. אם אנחנו לא מכניסים אקשן לתוך הזוגיות, היא לא נשמרת. תבואו ותגידו לי, איך זה קשור להרצאה? זה קשור. התקשורת שלכם בבית משפיעה על הילדים. וגם אם ילד לא יוציא את זה בבית, הוא יוציא את זה בחוץ. ויוציא את זה בחוץ, הוא יוציא את זה באופן ממש ממש לא כמו שאתם רוצים שהוא יוציא. וכל מערכת תקשורה למערכת אחרת. תראו שאנחנו מקובעים אפילו בחשיבה. תחשבו מהר בראש על מספר 3. עכשיו תריצו אותו כמה פעמים בראש. 3, 33, 333. מהר עכשיו? 3, 33, 333. 3, לא בחזקה, תזרום, תזרום. 3, 33, 333. שלום, מה היא רוצה? עוד שנייה. 3, 33, 333. מהר, כמה גלגלים יש למריצה? 4 זה תשובה, עוד לא שמעתי. 3, הנה, אגף השיקום זה פה. אל תרגישו לא נוח, ולמריצה יש 1. מה שאת אמרת, הם חשבו, אל תרגישו לא נוח. 4 זה היצירתיים, יפה, 4. חבר'ה, למריצה יש גלגל 1. אבל מה שמעניין הוא לראות כמה המוח עבד פרדיגמה. אמרתי 3, 33, התקבענו על מספר 3. שאלתי כמה גלגלים יש למריצה, הרצנו בראש משולש. אפילו במילה משולש יש את המספר 3, מה עשינו? הסקנו דבר מדבר, חשבנו תבנית, נפלנו. דוגמה נוספת, באדם אילם נכנס לחנות, רוצה לבקש מספריים. איך אילם מבקש מספריים? אילם, מה יעשה? אילם, אופי. ואדם עיוור נכנס לאותה חנות, רוצה לבקש חתולה. מה הערך הוא מבקש חתולה? מה קשור מיהו? עיוור יכול להגיד תביא חתולה, מה קשור מיהו? וואי וואי, ואני חשבתי שאצלי הבעיות קשב. ואצלי איזה... עכשיו אנחנו צוחקים. חבר'ה, מי שלא מבין, עיוור יכול לדבר, לא מיהו? הייתה לי מישהי בהרצאה בבוקר, עשתה לי ככה. בקיצור, עכשיו אתם צוחקים. אבל מה קורה שאנחנו עושים את זה עם הילדים שלנו? כמה פעמים אמרתם, אני את הטעויות של הילד הבכור, לא יעשה עם הילד האמצעי. אבל זה לא אותו ילד. ומה שעובד על ילד X לא יעבוד על ילד Y. והצרכים של ילד עם בעיות קשב וריכוז הם לא אותם צרכים של ילד שאין לו בעיות קשב וריכוז. לא בפוקוס ולא בתשומת לב ולא בעוד מילה שאין לי להגיד פוקוס. בקיצור, לא אותם צרכים. כמה פעמים אנחנו מפספסים בגלל שאמרנו, הילד הזה לא טוב במתמטיקה, אין מה לעשות. הילד הזה צריך להיות בכיתה קטנה, אין מה לעשות. אם בלי רטלין לא יתפקד, אין מה לעשות. המערכת היא ככה, אין מה לעשות. הפואנטה של הסיפור חיים שלי היא להבין. לא מה אין בנו, אלא מה יש בנו. קודם כל יש מה לעשות, עכשיו בואו נחשוב מה עושים. למה זה כל כך כואב לי להגיד על החוסר היכולת שלנו לראות מחוץ לקופסה? כי לי לא היה את העונג הזה שיראו מחוץ לקופסה. רק בכיתה ט' הכניסו אותי לכיתה רגילה, וגם אז, כי אמא שלי פשוט גרה אצל מנכ"לית משרד החינוך בתוך המשרד. לדעתי, רק כדי להיפטר מאמא שלי, שלחה מכתב למנהל. בא המנהל לאמא שלי מולי ואומר לה, לא מבינה? היא לא תצליח בכיתה רגילה. היא צריכה ללמוד בכיתה טיפולית. מי שלא יודע מה זה כיתה טיפולית, היום קוראים לזה שם יותר יפה.
מקדמת, משלבת, מעצבת, כיתה קטנה, הייתי בימי האחות בתל אביב, קראו לזה ריגושית. בקיצור, זה כיתת חינוך מיוחד בבית ספר רגיל. בינינו, אין לי מילה רעה להגיד על הכיתות האלה. בינינו, הלוואי וכל מערכת החינוך כולה הייתה עובדת כמו שחינוך מיוחד עובדים. בתשומת לב, בפרטניות, בנשמה, במשאבים ובזה, ברמה הכי בסיסית של הגעת בנפשו של ילד. אבל במקרה שלי, אמא שלי בתפיסה, אם הוא סללה לשם, שלפחות תהיה מותאמת לשם. אמא שלי התחילה לצרוח על המנהל. תקשיב טוב, הילדה הזאת תצליח איתך או בלעדיך? אני מאוד מקווה שזה יהיה איתך. מה היא עשתה במשפט השלישי? מה שאחרי שנים למדתי כמגשרת, היא עשתה באופן אינטואיטיבי, וזה נקרא win-win situation. win-win זה איך אתה גורם לצד השני לשתף איתך פעולה, כשהוא מבין את המחיר. תזכרו תמיד, בלי המשולש הזה של הורה, מורה, ילד, לא יעבוד כלום. אז היא אמרה לו, אני מעדיפה שאני אגיד לכם אפילו משפט שלא הייתי אומרת באוניברסיטה. לפעמים צריך לטפוח על אגואים, גם של אנשים קטנים, כדי להשיג את המטרה שלך. אז אמרה לו, אני מעדיפה שזה יהיה איתך, לא עזר לה. בא המנהל ואומר לה, אני הוכח לך שאת טועה. בעוד 4 חודשים מהיום צריך לקרוא ספר ולהגיש עליו שאלות. שם אני הוכיח לך שהפער המילולי, היכולת התמודדות עם טקסט, היכולת פיתוח תשובה של הילדה שלך, מושאר שכבה הוא עצום, שם תחתמי לי בלי הרבה בלגנים, 1 ספטמבר חינוך מיוחד. מה היא אומרת לו? אתה יודע מה? בסדר, ניפגש עוד 4 חודשים. אני שומעת איזה מקבלת שבץ. מי שלא יודע מה זה להיות דיסלקט, ראיתם יש אצלי את כל החבילה ביחד, קחו טקסט, שימו אותו במראה, תנסו לקרוא. ככה אני קראתי, או בעיקר לא קראתי, הקף דיברה לי עם הלמד, עם המם, הכל התהפך. עד שהמוח השלים תשובה, חשיבה את המקום אחר, הכל אסוציאטיבי, דיברתם אימפולסיביות, איזה חלק במוח דפוק אצלי ראיתי היום וזה, בקיצור. קיבלתי שוק, התחלתי להתעצבן, צרחתי על אמא שלי, איך הבטח לו שאני אקרא ספר, איך? את איי פלוטו עד כיתה ט' לא קראתי, איך הבטח לו כזה דבר? אמא שלי שומעת את זה מתחילה לבכות. תבינו, אין דבר יותר קשה לאדם, ולא משנה באיזה גיל, מאשר לראות את האדם היחיד שמאמין בך, מאוכזב ממך. זה יכול להיות השומר במכולת, זה יכול להיות אב הבית, זה יכול להיות, אני יודעת מה, מורה או מורה, במקרה שלי לא היה סיכוי, אבל במקרה שלי זה היה אמא, לראות אותה בוכה, הלב שלי נקרא. אמרתי, האמא מהיום, מה שתרצי, אני אעשה כלים, שטיחים, חלונות, סדר את המיטה, סדר את החדר, הנה, היה פה תמונה של חדר כזה ככה, זה כלום לעומת החדר שלי. בקיצור, מה שתרצי, אמר לי, נעמה, אני מתחננת. אני לא רוצה כלום מהדברים האלה, מתחננת. תתחילי לקרוא. אני אעזור לכם השאלות והתשובות. רק תתחילי. אני אגיד לה, לא, אחרי שהיא בוכה, אתה בסדר. נכנסתי לחדר. ההצלה של חיים שלי היה הכדור. כל היום הייתי בכדורסל, בין הרגליים, על הקיר, משהו נשבר, שכנה צועקת, יום רגיל. אמא שלי נכנסת אליי עם 4 ספרים. כזה אוהבי כל ספר. שמה אותם בקצה של השולחן ויוצאת. איזה ספרים היא הביאה לי? אני קוראת לזה ספרי וידוא הריגה. למה? ספר מספר אחד כזה אובי. ישר הלכתי לעמוד האחרון, 624 דפים. נפדפת בו שעה, אין שום תמונה אחת. איך אני אקרא? איך קוראים לו ספר? כמו שקוראים לו, ככה הרגשתי. חטא ועונשו. לקחתי את הספר, שמתי על הרגל, אמרתי, פחות יש שרירי רגליים, זה וואחד משקל. ספר מספר 2, אבא גוריו, 229 דפים לרגל השנייה, ומכת המכות מבחינתי, ספר שנקרא אנה קרנינה, 2 חלקים. אז לא היה לו DVD, לא הצגה בנושא, לא סרט, למי היה מחשבי? האמת, היה תקציר בספרייה. אבל איך אני אבקש ספר אחרי שכל היום זרקתי עליהם אבנים על החלון, אם אני פוגעת או לא? בקיצור, לא קראתי. פה אמא שלי פישלה. למה היא פישלה? היא פישלה כי היא לא דיברה בשפה שלי, היא לא הבינה את הקושי. היא לא שמה לי יעדי ביניים. לא כל ילד אתה יכול לזרוק אותו לבריכה ולהגיד לו שחה והוא ישחה. זה לא מתאים לכולם. למזלי, נפל האסימון אחרי שעה, נכנסה לה עם ספר בכזה אובי, אמרה לי, את רואה את הספר הזה? שלא תעיזי לקרוא אותו. הוא לא חינוכי, הוא לא תרבותי, הוא ישחית את נפשך, דרבלק. וישת ויצאה. היא עוד לא סגרה את הדלת, אני אפריר לספר. פתחתי אותו, התחלתי לחייך. למה? ראיתי שם הרבה מאוד תמונות של אנשים, יושבים בתוך כלא, מצולמים בשחור לבן. אמרתי, וואי, זה נראה לי ספר מדליק. קראתי את הדף הראשון 7 פעמים כדי להבין, והוקסמתי. לספר קוראים המוח. מי שלא יודע מה זה המוח, המוח זה שוד הכספות הגדול, יצחק דרורי, סוף שנות ה-80, ירושלים.
עבר לי בעדיים, הייתי קרימינולוגית שלו בכלא איילון, אחר כך הבן שלו היה אצלי בבית מעצר ניצן, זיכרונו לברכה, אפשר להגיד היום. אני אומרת לכם באחריות, 90% משתי הספרים שהוא כתב די חרטה. אבל משהו אחד, אף אחד לא ייקח ממנו. הבן אדם המציא מפתח, בגודל של הזרת שלי, מין מאסטר כספות כזה, שבאותה תקופה יכול לפתוח כל כספת בעולם. אני קוראת את הדף הראשון, אני מוקסמת ואומרת לאמא שלי ביי. אומרת לי, מה ביי, לאן? היה לי בית על העץ כזה, עם גלגלת וסל. אמרתי, האמא, שימי לי ביס, לי במבה וממתקים. אני נשבעת לך, גם אם זה ייקח 4 שנים, עד שאני לא מסיימת את הספר, לא יורדת מהעץ. והיא הפולניה הזאת שרה, כן? ואיפה תעשי פיפי? אמרתי לה, אל תדאגי, חיברתי צינור. אמנם לא ידעתי לעשות סיבוב בצינור, אז הוא הלך לאיזו שכנה, אבל 4 ימים לא ירדתי מהעץ והוקסמתי. למה הוקסמתי? הוקסמתי כי כבר בכיתה ט' היה לי ברור. שעם אותו יצחק דרורי היה מקבל חום, אהבה, ביטחון, שייכות קרקע כמו שצריך, מישהו שיודע לדבר בשפה שלו, מישהו שמציב לו גבול כמו שצריך, מישהו לוקח את כל היצירתיות הזאת למקום טוב. אין לי ספק בכלל היום שבמקום להיות מלך עבריינים ולשבת, אני יודעת מה, 33 שנים מהחיים שלו בכלא, הוא יכל להיות איזה איש הייטק או כלכיין מבריק, כי מבחינה שכלית, במיוחד כל הצד הלוגי, מתמטי, צורני שלו, הבן אדם גאון. כתבתי את זה 1,000,000 שגות כתיב. בפעם הראשונה אבל קרו שלושה דברים. אחד, הגשתי שיעורי בית, מה שלא עשיתי בחיים. 2, פעם ראשונה שיתפתי פעולה עם מערכת. מבחינתי תמיד המערכת זה האויב הכי גדול. 3, הכי חשוב, וזה הפואנטה של כל ההרצאה היום. פעם ראשונה בחיים הייתה לי תחושת הצלחה. קראתי ספר בלי לפגוע באף אחד אחר. אחרי שבועיים, קוראים לי לשיחה, אמרתי, יש, שיחה חיובית. תמיד שקראו לי לשיחה זה או לפני אפה, או אחרי אפה, או על החתול שנתי, או סגרו לי את הקבוצת כדורסל, תמיד היה משהו. נכנס לחדר מורים, היה צלצול, רוב המורים נכנסים לכיתה, רק המורה לספרו אותו שבת בפינה, מתחה לצרוח עליי. גברת ארונוביץ', בוא לפה. אני רק שומע את השם אשכנזי הארוך הזה, אמרתי, וואי, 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 קרה משהו בטוח. אני ישר מתגוננת, אמרתי, למה? אמרתי, את לא מתביישת? אמרתי, מה? אמרתי, את הגשת לי את ספר המוח ואני בשיא הביטחון, כן? הלווה אליי רבע מהאי-קיו של יצחק דרורי. אמרתי, מה זה? אפשר לחשוב מדברייך שאת מעריצת האיש. אמרתי, אני לא מעריצת המעשים שלו. מעריצת האינטליגנציה שלו, הוא גנב. אבל השכל שלו, עם קרקע אחרת, אולי הוא לא היה עבריין. אמרתי, אני בשוק. בגלל אנשים כמוך, יש לגיטימציה לעבריינות בעולם. להגיד לכם את האמת, בכלל לא ידעתי מה זה המילה לגיטימציה בכיתה ט'. אבל איך אמר לי פעם אחד הנערים שלי, תראו מה זה אידיאולוגיה של נער מסוכן. אמרתי לו, יוסי, למה דקרת את רועי? הוא אומר לי, מכירה את זה, שאיך שאת רואה מישהו, הוא לא בא לך טוב. אמרתי, אני רואה הרבה אנשים ביום, חלקם לא באים לי טוב, ואני עדיין לא דוקרת אותם. הוא אומר לי, את רואה זה הבדל בינינו. אז איך אומרים בלשון המעטה, מורל ספרות לא בא לי טוב. אז התחלתי לצרוח, אמרתי לה, מה אכפת לך איזה ספר קראתי? העיקר קראתי. למה את רואה בי רק תנחס? פעם איזה מורה ביום מערכות אמרה לי, למה היא לא אכלה כך תנחס למקום של נכס? אמרתי, מה אכפת לך? קראתי ספר? זה אומרת לי, את חוצפנית, תורידי את הכל. והייתי חוצפנית, לא הורדתי את הכל. היא אמרה לי, את יודעת מה? אם זה עולם הערכים שגדלת עליו, את אפס מאופס. שמעו, זה לא עבר לי בגרון. אבל להגיד לכם את האמת, זה גם לא גרם לי לאבד את הראש. למה? כי היא לא חידשה לי כלום. היא אמרה מה שאנשים אחרים שידרו, וזה שאני אפס כבר ידעתי. אבל צר לי לומר, וסליחה שהסיפור חיים שלי לא חינוכי, אבל אני לא אתייך את הסיפור שלי, כי זה חלק מהחיים שלי עד היום. היא אמרה לי עוד משפט שבגללו כן הבדתי את הראש. אמרה לי, ואני אגיד לך יותר מזה, אם זה עולם הערכים שגדלת עליו, מי שהביא אותך לעולם אפס מאופס. וואו, בוא נגיד שאצלנו במרוקו, שבחבל הונגריה עושים ככה, יש פה כמה אשכנזים, באשכנז זה ככה, קווקז זה ככה, בוכרה זה ככה, אתיופיה אין את זה, נראה לי. סתם הבנתי את הראש, עשיתי מעשה שלא עושים. לא עושים, אבל זה מה שעשיתי, אמרתי, את יודעת מה? הלוואי אלייך רבע מה-IQ שיצחק דרורי. אמרתי, מה זה? אמרתי, בהילוך איתי זה הולך ככה, רבע מה-IQ שיצחק דרורי. אמרתי, בוא לפה, אמרתי לה, מהפך! איזה סתירה קיבלתי, וואי וואי, וזה עוד מצולם בווידאו. תראו, אומרים, הזמן מרפא את הפצעים,
זה אחד החרטות הפסיכולוגיות הכי גדולות שמעתי בחיים. הזמן לא מרפא כלום. מישהו פה שאיבד מישהו יקר יודע, אתה לומד לחיות לצד כאב, אז הזמן מקהה, אבל אתה לא אותו בן אדם. אתה לומד לחיות שיש עוד דברים חוץ מכאב, אבל הזמן לא מרפא. לפעמים הזמן רק מעצים את הגעגוע. אני יכולה להגיד לכם שאני מספר את הסיפור הזה אלפי פעמים. ולא משנה, הנה יש פה אנשים ששומעים אותי פעם שנייה ושלישית. זה לא משנה כמה פעמים אני מספרת את זה, אני יכולה לחוש עכשיו את העלבון, את הפגיעה, את ההשפלה של אותה סתירה. רצתי הביתה עם העיניים דומעות, ובאותה תקופה לא בכיתי בכלל, אז אמא שלי מאוד נבהלה, שמעה את הסיפור, ומה אומרת לי בסוף? נעמה, אני שמחה שהסתירה הזאת ניתנה. אמרתי, מה זה? גם את נגדי? הוא אומר לי, לא, את לא מבינה. הסתירה הזאת מהיום היא הדרייב שלך, המוטיבציה. ללמוד כמה שיותר קורסים, ולך יותר קשה מכולם. ללמוד כמה שיותר תארים, ותרגיל דם על כל תואר. להיפגש עם כמה שיותר אנשים ביום, ולגרום לסתירה הזאת לא להינתן יותר. הסתכלתי לה בני עגל, לא הבנתי מילה, אבל אמרה לי משפט שאני לא אשכח כל החיים, שאני משתמשת בו גם עם הנערים שעוברים לי בידיים. אמרה לי, נעמה, זה לא משנה מה בן אדם עובר בחיים. זה משנה מה הוא עושה עם מה שעובר בחיים. כל היום אני שומעת נערים שאומרים לי, אין מה לעשות, אני לומד, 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 קבל 20. אין מה לעשות, אני לא יכול לשבת, לא יכול לשבת בשיעור. אין מה לעשות, נולדתי חר של משפחה, אין מה לעשות, אבא שלי דפוק. הפואנטה שהשיחה היום זה להבין שקודם כל יש מה לעשות, עכשיו בואו נחשוב מה עושים. רק החודש הגיע אליי נער אתיופי. באיזה כאב, אומר לי, נעמה, אני נולדתי לצבע הלא נכון. אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? הוא אומר לי, אני בא להיכנס למסיבה באומן 17, זה איזשהו דיסקוטק. אין לי עבר פלילי, לא הלכתי מכות בחיים. מקילומטר הדורמן מסתכל עליי, אומר לי, אתה לא נכנס. וזה בניגוד לטבע האנושי. אמרתי לו, מה הטבע האנושי? אומר לי, תראי, מה הלחם הכי בריא שיש? אמרתי לו, לחם שחור. אומר לי, ומה הקפה הכי חזק שיש? אמרתי לו, קפה שחור. אז הוא אומר לי, אז איך בטבע האנושי שחור הוא דפוק? איך יכול להיות שהתימנים בארץ כל כך מבסוטים שיש יותר קושים מהם? אמרתי לי, תגיד מה, אתה מסתלבט? הוא אומר לי, לא, אני אומר את זה בכאב. מהר ניסיתי למצוא לו דוגמאות הצלחה, אמרתי לו, כן? ומי הנשיא הכי משמעותי בעולם? אומר לי, מי, האובמבה הזה? אמרתי לו, הוא לא שחור? הוא איזה חכם. אומר לי, וכמה אנשים נרצחו? כמה נדבחו? כמה שנות עבדות היו עד שנהיה נשיא שחור? אמרתי לו, יש לך שתי אופציות. או לבכות על דברים שאין ביכולתך לשנות, או לבוא ולהגיד את כל העולם אני לא יכול לשנות. אבל את העולם שלך כל יום אתה יכול לעשות שינוי בו. אני בחרתי לעשות שינוי, הלכתי ללמוד. הייתי רשומה ב-24 בתי ספר בתיכון ובאוניברסיטה, וזה הלכתי ללמוד בקיצור. למדתי שתי תארים בחינוך, שלוש תארים בקרימינולוגיה, קורס ליצנות רפואית, גישור, הנחיית הורים, הנחיית קבוצות, קואוצ'ינג, פסיכודרמה, כל שאתם רוצים ולא רוצים. הכל זניח. אני מאמינה בבורא עולם והגלגל מסתובב. לפני 8 שנים התחלתי ללמד באוניברסיטה העברית בירושלים, בחוג לקרימינולוגיה. יושבים לי 300 סטודנטים בשיעור. בדרך כלל אין לי פחד קהל. אני באה בראש סבבה, פתאום נהייתי חיוורת. דופק מועץ, דודו, דודו, הרגליים רעדו לי, השפתיים התייבשו לי. חום קיבלתי, חום. מי יושב אצלי בסוף הכיתה? חום. המורה לספרות מסתכלת עליי ככה שעה, מאיפה אני מוכרת לה? שעה. וזה לא התאים לה בפרדיגמה, בתבנית. היא הכירה את הפרצוף, היא לא קישרה לדמות. בקיצור, כל התארים ברגע זה אבל אבלים. חבר'ה, תראו, ואתם מוחאים לי כפיים על תואר. זה כזה חרטה, סליחה שאני אומרת, לא שלא חשוב ללמוד וכו'. אבל אנחנו שופטים בן אדם מהכמות לימודים שלו. אם לא היה לי את התארים, אולי, לא, אולי פה כן, אבל לא הייתי מקבל את הקרדיט לדבר אליכם בכלל. אבל לא בטוח שהייתי יודעת פחות, כי מי שרוצה ללמוד, ילמד, ולא משנה איפה. ואם אנחנו שופטים בן אדם מהדרגה שלו, מהתואר, אז מה נהיה מאיתנו? אני אומרת את זה בכאב. אז זה לא תארים. אני אמרתי לכם שהגלגל מסתובב. התארים לא שווים כלום. באותו רגע אני ילדה בכיתה ט' שהחיים מתגלגלים לנגד עיניי. ביקשתי מהסטודנטים סליחה, והלכתי להתקשר לאמא שלי. תבינו, אני בת 38. עד היום, אמא שלי שומעת טלפון ממני באמצע היום ישר. מה קרה? את זה בסדר? צריך חילוץ משומן וערבות? מה נהיה? תראה, אמא, תעשי נשימות, הכל בסדר. תנחשים לי יושבת אצלי בהרצאה. אמרתי, מאיפה אני יודעת? אמרתי לה, אמא, נו, כיתה ט'. היא אומרת לי, די, לא נכון. המורה לספרות, יום, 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 יום. טוב, תגידי לי מהר מה אמרת לה. סגרתי את הפלאפון, השארתי אותו על שקט. כל השיעור ראיתי אס-אמסים מאמא שלי. לא אמרת לה? לא אמרת לה. לא אמרת לה? לא אמרת לה. השארתי אמא שלי בהפסקה, אמרתי, לא, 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 לא. אמא, חכי. בכל תחילת סמסטר, יש. סוף סמסטר. היא צריכה להגיש לי עבודה, חכי.
וואלה, הגלגל מסתובב. אני לא אכשיל אותה חלילה. אם אני אכשיל אותה, מה אני שונה ממנה? היא קיבלה 100, הייתה לה עבודה מצוינת. אבל הסלח לי, בורא עולם, לא התאפקתי. כתבתי לה בסוף, נון בית. דש, מיצחק דרורי. נעמה, אהרונוביץ, שלו. בום, חתימה. שבוע אחר כך היא לא באה יותר. באה אותה מורה לצפות, לא הבינה. היא לא הבינה שהיא קודם כל אשת חינוך ורק אחר כך צינור ידע. ומה זה איש חינוך אמיתי? לא מי שלמד בסמינר ולא מי שלמד באקדמיה. מי שנוגע בנשמה של מי שעומד מולו. וכרגע כן קשב וריכוז, לא כזה, מה זה משנה? הגדולה שלך זה היכולת לגוע לו בנשמה. מה אותה מורה לצפות יכלה לעשות? יכלה לקרוא את הספר, לרכוש את אמוני, לדבר בשפה שלי, ומתוך עולם התוכן שלי להגיד לי מה לא טוב בספר. אמר יאנוש קורצ'ק, ילד הוא איש קטן. הוא יכול ללמד אותי לא פחות מאשר אני יכול ללמד אותו, אבל כדי שזה יקרה, בוא נרד רגע מהעת של אני המבוגר, אני אחראי, אני יודע את מבנה המוח ואיזה תרופה הילד שלי מקבל, ובוא ניגע באמת בנשמה של הילד שלנו ובצרכים שלו, בלי קשר רגע לכל האבחונים הכאלה ואחרים, לגולו בנשמה. לגישה הזאת קוראים הגישה האקזיסטנציאליסטית, או בעברית הגישה הקיומית. הגישה הקיומית מלמדים בפילוסופיה, במדעי החברה, בפסיכולוגיה, בתיאטרון נתקלתי בה, בקולנוע. הראשון שהמציא אותה זה לא אף אחד מהתיאורטיקנים האלה. זה רבי נחמן מברסלב, במשל פשוט על תרנגול. תקראו את המשל הזה, לדעתי צריך לקרוא אותו פעם בחודש. אני לא אספר כי הוא כתוב מקסים, אספר לכם רק את הפואנטה שלו. אם ילד נכנס מתחת לשולחן ועושה קוקוריקו, אם אני אבוא אליו עם מגדל השן של אני המבוגר, אני אחראי, אני היודע, להגיד לו, מה זה שטויות האלה? צא החוצה, כמה שהוא יצא. הסיכוי שאותו ילד שעושה קוקוריקו יפסיק להיות תרנגול, אם הוא הולך על ארבע ונכנס מתחת לשולחן, ואני הולכת איתו על ארבע ונכנסת מתחת לשולחן, ואני לוקח את האוכל ואוכלת מהרצפה, לוקח את השתייה ושותה מהרצפה, ומתוך עולם התוכן שלו ממשיכה לעשות קוקוריקו, ואז מתחילה לדבר. הסיכוי שהוא יחכה אותי אחרי שהייתי בעולם תוכן שלו הוא הרבה יותר גבוה מזה שאני אבוא אליו ממגדל השן. אין ילד או נער שאי אפשר להגיע אליו, אין. הכל עניין של טק, שפה, גישה, פוליטיקה. אתה לא לומד את זה באוניברסיטה, זה או שאתה נולד עם זה, או שאתה מפתח את זה לדעבוני, או שאתה מקבל כאפות בחיים. אתן לכם דוגמה, אתם נראים לי קצת מצב קשה. הסיפור מצחיק שקרה לי בכלא, אפרופו הגישה הקיומית שאומרת שאין אדם שאי אפשר להגיע אליו. עזבתי את הכלא בתחושות כישלון קשות, כי בעשר דקות שיחה ביום לאותו פדופיל הוא לא יפסיק לאנוס. היום אני רק מרצה בכלא, יותר קל לי שאני לא עובדת שבס. יום אחד אני נכנסת שעתיים לפני הרצאה, אמרתי, וואי, מה אני אעשה עכשיו שעתיים? טוב, נלך לאגף חינוך, נראה מה קורה שם. באגף חינוך הם משלימים השכלה, בגרויות, חלק ממערך של שיקום. היה שם כיתה עם רעש מטורף. אני נמשכת ישר לרעש, עוד לא נכנסתי, ראיתי כותרת מעל המשקוף, כותרת הזויה. אסירי עולם משלימים בגרות. כשאני מסתכלת, אני אומרת, בשביל מה אסיר עולם צריך בגרות? אבל בינינו, אסיר עולם במדינת ישראל, הוא אף פעם לא אסיר עולם. תמיד יש שם שליש, התנהגות טובה, קומבינות מהנשיא, נשיא ותהני, איך שהם משתחררים. אז משרד החינוך מאמין בשיקום, נותן להם בגרות. פתחתי את הדלת, חושך בעיניים. 40 איש, יורקים, מקללים, ספרים עפים, והכי הזה, קצינת חינוך 1.5 מטר. נכנסיים עד למעלה, חולצה מכופתרת עד הסוף. מי שראה אלכס חולה אהבה, נראה כמו פישינזון, עומדת ככה, ואיך מדברת אליהם? זה היה נראה לי לא אמיתי ככה. אנשים טובים. אני מחכה לשקט. עד היום המורה של ספרות מחכה לשקט, שתחכה. ומה זה אנשים טובים? רוצחים, אנסים, היא להיכנס לשפה שלהם. היא להבין מי נגד מי, לא מבינה, אני חייבת להיכנס לקטעים. אז שלום תמה, אפשר להיכנס לשיעור? מה היא אומרת לי? בוודאי. גשי הלום. אמרתי, אה? ככה מדברת בכלא, ישר גשתי הלום, ואני רבע שעה עם כאבי בטן, אבל רבע שעה אתה שומע. אנשים טובים. אחרי רבע שעה אמרתי, תמה, חכי שנייה, אני אעשה שקט. עמדתי שם על השולחן. אמרתי, טוב, יאללה, חבר'ה, שבו! וואלה, התיישבו. רק הם מתיישבים, את חיילה, מדהים אתם, חבריה, היום יש נושא מרתק. אני שמעתי נושא מרתק, אמרתי, מכל אחד אפשר ללמוד. מה היא אומרת להם? חבריה, היום אנחנו לומדים חזקות מתמטיות. מה זה מרתק? נהיה לי רטט בגוף מתרגשו. וככה היא התחילה להבין. 2 כפול 2 זה 2 מחזקת 2. 2 כפול 2 כפול 2 זה 2 מחזקת 3. יושב לה 1.
על 7 מאסרי עולם. מהרוח על השולחן, איזה נחירות מן שרח. וכל מה שעובר לי בראש, זה שלא תפנה אליו. הייתי צריך להתפלל לגומל שוב ושוב. גולמן באינטליגנציה רגשית קרא לזה כישורי חי. בקיצור, היא לא חיית עליהם, היא פונה עליו, ואומרת לו, דוד, הזדקף. הייתי חצי ען מתרוממת. הוא אומר לה, מה זה? היא אומרת לו, שששש. היום שלך שתיים, כפו שתיים, ואוח. שוב פעם, דוד בפעם האחרונה, פעם שלישית, היא אומרת לו, דוד, הוא קם. א' ב' של הגישה הקיומית, תלמד מי נגד מי. הוא כנראה מלך של הכלא, אין לו מה להפסיד. היה שם ממת מוות, והוא אומר לה כך. עוד פעם אחת. פונה אליי, לא תוכלי לפנות יותר. היא בכלל לא הבינה מה זה אומר, היא באה מאיזה ללה-לנד, עולם שכולו טוב, דובונה אכפת לי, ברביות, ברציות, לא יודעת מה שלום, מתעלמת וממשיכה שתיים, כפי שתיים. פעם הרביעית היא מאבדת את זה לגמרי ואומרת לו, דבי, אני מגיעה לך, עוד פעם אחת, אתה לא מזדקף, עונש לכולם. אני תופס את הראש ואומרת לעצמי, איזה עונש יכולה לתת? הבן אדם יושב על 7 מעשרי עולם. מה היא תגיד לו, עוף החוצה? יגיד חופש. מה היא תגיד לו, תביא את ההורים? יגיד ביקורים. מה היא יכולה להגיד לו? חזר רק בשביל זה שם, אני רואה לי שכה שאתה גם שם, ואוך, באיזשהו שלב אומרת להם, חבריה, אני לא מאמינה שאני עושה את זה, אבל בגלל דוד, כולם, להוציא דפים, בוחן. מי שישמע כיתה א' 2. באמת הופתעתי, ראיתי את כולם עושים בוחן. שמה משותף לאותו דוד ולכל ילד שלכם, וזה לא משנה, כן קשב וריכוז, בלי קשב, ADD, ADHD, והבל אבלי. מה ההבדל? אף אחד לא רוצה להרגיש חריג, שעונה, דפוק, שהוא לא מצליח, שהוא לא מתנה להורים שלו, שאין לו איזשהו ערך בעולם, ומתעסקים רק במה דיס. כמה דיסים היו פה על הלוח, נראה לי פריחה. לא יכול זה, לא יכול להיות זה, לא, מה? וכמה דברים אנחנו כן יכולים, שמי שאין לו קשב וריכוז הוא לא יכול. וכמה יצירתיות כן הבאנו לעולם, וכמה רגש כן יש בנו, וכמה אינטואיציה, אבל מה? אימפולסיביות. למה לא לקחת אימפולסיביות לזה שיש לנו שליפה מהירה? למה לא לקחת אימפולסיביות לזה שאולי אנחנו אומרים ביותר אמת מה שאנשים אחרים עושים, מיליון מניפולציות? מה? נורא קל לראות מה הם. בקיצור, איך הגעתי את זה בכלל? הם ברוב העצבים. אימפולסיביות, בעיות קשב והכל, קיבלתם בחבילה אחת, איזה הרצאה, וואי וואי, פעם ראשונה אני מתגאה בליקויים שלי ומרגישה נוח. עוד מה? דברו איתי. העונש. אני מביאה אותך כל ההרצאה. אני רוצה להיות לו בוחן. כאילו כיתה א' 2. האמת, אני הופתעתי, ראית את כולם עושים בוחן. הוא רואה את כולם עושים בוחן, גם הוא רוצה. הוא קם ככה עם כל הדאווין שלו, חטף איזה בוחן מאיזה מישהו, הסתכל עליו ככה שעה. ראה או לא מבין כלום, מה עשה? הפך אותו צד שני. ראה או לא מבין כלום, מה עשה? תפס איזה מישהו מהחולצה, לבריאות. כי זו השפה שהוא מדבר. הרים אותו מהחולצה, אמר לו, אתה רואה את זה אחי? יש לך 30 שניות לעשות לי בוחן. זוז! היא באה אומרת לו, דוד! אני זועזעת, אומר לה, למה? רצית בוחן, תקתקתי לך בוחן. אומר לו, דוד, תסתכל עליי. רציתי שתחשוב בצורה אינדיבידואלית. אני תופס את הראש ככה, אני רואה פה אברידי יוצא לו פה, אומר לאינדיבידואל, מה? זה סדרה של כללים. אמרתי לה, תמר, אפשר להתערב? היא אומרת לי, את יודעת מתמטיקה? אמרתי לה, לא. היא אומרת לי, אז מה את רוצה? אמרתי, רוצה דוד. היא אומרת לי, דוד, רק תקחי, תקחי אותו. אמרתי, תבואי, אין אדם בעולם שאי אפשר להגיע אליו. טק, שפה, גישה, בואי תראי משהו. באתי אליו, נתתי שפחה על השולחן. אמרתי לו, דוד, אומר לי, עוד אשכנזיה נחתה עליי. אמרתי לו, אחד, אני אשכנזיה מתכחשת. שתיים, תן לי 30 שניות עליי, שאתה יודע מה זה חזקות. אומר לי, וואלה. אמרתי, וואלה. הוא אומר לי, יאללה, זרמי. אמרתי לו, תראה, דוד. נכון, אמא שלך, ישר הוא קם. מה את רוצה מאמא שלי? אמר לי, נכון, אמא שלך, אומר לי, נו. אמרתי לו, אז מה זה בחזקה? עם אמא שלך. ומה זה בשלישית? עם אמא של אמא שלך. מאז הוא מעלה את אמא שלו ברביעית, בחמישית, בשישית. לא נעים לי להגיד לכם, עכשיו תמחאו כפיים, זה בסדר. לא נעים לי להגיד לכם מה עשינו בצמצום איברים, או בפירוק לגורמים, או איך הוציא מאמא שלו שורש. אבל שיהיה העבריין הכי גדול בעולם, שיהיה ילד עם הכי הרבה ליקויי בלמידה ביקום. אני לא פה בשביל הבינונים ומעלה, בשביל אלה שהכי קל לנו לתגמל, מערכת החינוך אלופה בלתגמל את המתוגמלים. הלא מי עולה לטקס יום הזיכרון? מי ששר הכי יפה,
מי שרוקד הכי יפה, מי שגם ככה עם ביטחון עצמי, מי שלא יבריז מהחזרות, דווקא אותו ילד עם התקפי זעם, אימפולסיביות, דווקא אותו ילד עם בעיות קשב, אותו ילד שהכל בפנים, שלא יודעים בדיוק מה עובר עליו, דווקא אותה ילדה שמנה, שרק מתעסקת במה אין בה, הם לא יקבלו מספיק במה. אני פה בשביל הילדים האלה. באמת אפשר להגיע אליו. להגיע לילד ולא רק להתעקע בסיפורים שלי, ואני פשוט, כל ההרצאה שלי היא פה בהילוך מהיר, היא להעלות את הדימוי העצמי של ילד, שזה הדבר הכי חשוב. ולהעלות דימוי עצמי, זה לא ב... יכול להיות שרטלין יעזור, אבל זה לא רלוונטי, כי אם הרטלין לא יהיה בנוסף להצלחות ולחיזוקים, שום תרופה בעולם לא תשנה מה שילד עובר. וזה שני הדברים הכי בסיסיים, זה לא לגרום לילד להצליח במאה במתמטיקה, זה לגרום לו בכלל לרצות ללמוד, לא לוותר מראש, כי הוא רגיל רק לכפות ולכישלונות, זה לגרום לו להבין שהוא יכול להיות חברותי ושכולם יאהבו אותו ושיהיה לו חברים, וזה שיש לו בעיות קשב וריכוז, זה יתרון בהרבה מאוד תחומים. אני כל פעם מתעסקת פה בכנס, מרגישה לא נוח בזה שאנחנו כל הזמן אומרים את כל הקשיים שלנו. חבר'ה, יש לנו ראש מספיק יצירתי להגיע לאותו עבריין באים אימא שלך. זה מתנה. ואם לא היה לי את אימא, אז לא הייתי רואה את המטרה. מה שהציל את החיים שלי, וזה מוטו שיעבור פה ועבר פה, אני מקווה לאורך כל השיחה, זה אימא. זה אימא שלא ויתרה לא לי ולא עליי. שני דברים שונים לגמרי. לא לי, זה לא משנה במה נגעתי, הרתה על הרף הכי גבוה. ולא עליי, אם היא לא הייתה לביאה. ונלחמת במערכת חינוך פורמלי, קונבנציונלי, שקשה לה עם שונות, אז לא הייתי פה היום. אני לא אומרת את זה כקלישאה, הייתי חד משמעי בכלא. למה בכלא? מאוד פשוט. אני לא באה מבית הרוס ולא במצב סוציו-אקונומי נמוך, ולא כשהיה חסר לי חום ואהבה, מסיבה מאוד פשוטה. הרחוב לא שופט אותך, לא מתייג אותך. וכשאתה מחפש אנדרנלין, אתה תחפש אנדרנלין במקום שאתה תרגיש בו טוב. וכשלא שופטים ולא מתייגים, במקרה שלי הייתי מספיק יצירתית, עם יכולת דיבור מספיק גבוהה, אתם רואים, אני מתפרנסת מזה. בשורה תחתונה, אז נורא קל להיקלט ברחוב. והדרך לעולם הפלילי היא מאוד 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 מהירה, בטיל. אם אימא לא הייתה שם, דרך אגב, יש לי אבא נהדר, הוא לא מוזכר כי הוא היה איש קבע אז, אז הוא אבא נהדר. תרתי משמע. מזל, אני לא יודעת, עין, שין, בית וזה, מזל אין פה לוח מצגת. בשורה התחתונה, אז זה מה שהציל את החיים שלי. חבר'ה, שני דברים בונים דימוי עצמי. זה אחד, חיזוקים, ויש ילדים שצריכים יותר חיזוקים מבילד אחר. זה מסר שמאוד חשוב לי. חיזוק צריך להיות אמיתי. אם הילדה שמנה ולא מזמינים אותה למסיבה, אתם לא יכולים להגיד לה, אבל את לא שמנה. צריך להגיד לה מה הדברים שהיא כן טובה בהם. אבל לפעמים להגיד זה לא מספיק. וגם אהבה שלא תלויה בדבר, גם זה לא מספיק. הלו כשילד מסדר את החדר, אנחנו אומרים לו, וואי, איך אני אוהבת אותך. רגע, אם הוא לא מסדר את החדר, את לא אוהבת אותו? כמה אנחנו עושים התליה או התניה של חיזוק חיובי למעשה. ילד צריך להרגיש נאהב ובפוקוס, ללא כל קשר למעשה כזה או אחר, על אחת כמה וכמה ילד עם בעיות קשב וריכוז וכל הסמטוך האחר. הדבר השני, זה לא מספיק חיזוקים. כי אם עשיתי רק חיזוקים ורק העצמתי את הילד מילולית ובבית אמרתי לו, אתה יפה, אתה חכם, אתה מוכשר, מגיע לבית ספר, אומרים לו, סתום שם אין דבר, דיסוננס, בין הבית לבית ספר. אז איך פותרים את הדיסוננס? ילד צריך לחוות, לראות בעיניים הוכחה שהוא מצליח. וזה אומר שיש ילדים שצריך לבנות להם רשת ביטחון, גם אם זה אומר להתערב בשבילם בלי שהם ידעו. לוקחים את כל האנשים המשמעותיים בחיים שלהם. הולכים עושים פוליטיקה מול המורה להתעמלות, אומרים לו, תשמע, אולי האל שלי לא הכי טוב בהתעמלות, אבל הדימוי עצמי שלו מתחת לבעיית. תן לו להיות אחראי על הכדורים. תן לו לבחור מי נגד מי בתחרויות. איך למורה לתנ"ך? תשמעי, ישבתי עם הילד עד הבוקר על שיעורים בתורה. גם אם השיעורים לא מי יודע מה בחיית, תבדקי לו במחברת, תני לו איזה סמיילי. תשמע מפגר, מה הילד בכיתה י' א', סמיילי זה משנה? חבר'ה, יש לי נערים שמסובכים עד הראש, שהולכים עם סטפות של כסף בתוך הכיס, ועדיין ראש הכנופיה איציק אצלי, מגיע לאיפה שאנחנו, איפה שאני מפעילה את הבית, רק הדבר הראשון שהוא מסתכל זה על הלוח הענק. כן קיבל סמיילי? לא קיבל סמיילי. כל הכסף, כל הדאווין, כל הג'חה, מה שמעניין אותו זה הסמיילי. חבר'ה, הסמיילי הטיפשי הזה בונה עולם, במיוחד לילד שמרגיש שהוא רק נכשל.
אז זה המורה לתיאטרון, אני אבוא אגיד לו, שמעי, יש טקס יום הזיכרון, אז הוא לא ידע את כל הטקסט, תני לו להקריא שתי שורות, תני לו להיות, אני יודעת, להרים את הדגל, תני לו להיות די-ג'יי, את תרוויחי את הילד, ובשביל זה אנחנו נמצאים, בשביל אותו ילד, שתבני, תעזרי לי לבנות לו את הרשת ביטחון, יש לו אבא קבאי, אז בשיעור חברה, אבא קבאי, הוא יציג את העבודה של הקבאות אצל אבא שלו. ככל שנעצים את הילד, אנחנו נראה כמה הילדים האלה מתנה ולא כמה אין בהם. וזה מתנה. זה מתנה שקשה להתמודד איתה, אין לי ספק, אבל בכל הטירוף הזה אתם תראו כמה אפשר להוציא מכל ילד. וכמה באמת, ואני אומרת לכם, כי אני אקבל את הילדים האלה בגיל 16, 17, 18, שכל הסריטות בעולם הם מגיעים אליי כבר. כבר אז לבוא ולהגיד לכם שאני משקמת, זה לא עובד ככה, זה לא אלון גל ולא סופרנני, שבארבע שעות עריכה טלוויזיונית, הכל טוטים, אין מינוס בבנק, הילדים חונכים, לא עובד ככה. לא שחלילה אני מלכלכת על שניהם, הם אומרים דברים נכונים, ואני יכולה להתחבר אליהם, אבל זה הרבה הרבה עבודה, והרבה כישלונות וסתירות לכי. אתה יכול להשקיע ארבע שנים, היה לי ילד שארבע שנים היה אצלי בבית, העליתי אותו על סוס, התחיל להיות מדריך טיפולי, רק מי שהגיע אליו, שתבינו, היה קורא אותו מכות, עבר התעללות מינית קשה, עם בעיות קשב, עם... בקיצור, אף אחד לא יכול להגיע אליו, וכמעט השפזו אותו בגיע, כבר היה לו, היה ברור שהוא ייכנס למחלקה למתבגרים, והסוס, פשוט בסוס, הוא ראה את עצמו, וכשהוא התחיל לטפל בסוס, הוא התחיל לטפל בילדים אוטיסטים והתעצם. אני פישלתי איתו, כי אבא שלו יצא לכמה שעות מהכלא לביקור אחרי ארבע שנים. אני לא הכרתי את האבא, הוא נפגש עם הילד, ראה שהילד מועצה. אמר לו, אני לא יודע מה קרה לך בזמן האחרון, אבל תקשיב טוב, נעמה היא לא אבא שלך ולא אמא שלך. תקשיב טוב, אבא שלך אפס ואתה יצאת על אבא שלך. ארבע שנים לזבל, ואני הכשלתי, כי לא יצרתי ווין ווין עם האבא. אז יש אלפי כישלונות, יש ימים שאני לא רוצה לקום בבוקר. לא בא לי, אני רק פותחת את הפלאפון עכשיו, אחרי ההרצאה הזאת אני רואה אחד מאושפז עם הרעלת אלכוהול בעין כרם, אחד בטח הלך מכות, אחד צריך להעיד בשבילו בבית משפט שהוא היה איתי ולא... בקיצור, כל היום להתעסק בסריטות ובכישלונות. מצד שני, יש פה צד שני, סיפור הצלחה לפעמים אחד נותן לי כוח להרבה סיפורי כישלון, והצורך שלי לפתוח את הבית הזה זה כי עד שמצאתי את הדרך עשיתי הרבה רע להרבה אנשים, כי אני גם עם היפרי. אקטיביות, וגם חיפשתי תחושות הצלחה, וניזונתי מלא להיות מובלת, מלא הוביל אנשים, להתעלל באנשים. אז הצורך הזה לא בא כי איזה אמא תורזה, כי יש לי הרבה שנים לחפר על זה. חבר'ה, תודה רבה. ארוחת ערב.